איך הזמן אותה זה לא נתפס שאני אבא בקיץ מן הילדות אל המציאות שאני חי בה זוכר איך אחרי שלושה נגמר האוויר אמרת לי תראה, אמרת לי חכי הם עוד תגללו ותבין פתאום הם שישה, עוד רגע שבעה וכמה שהם מדהימים אבל הלחץ גדל, בנה לו מגדל עליהם יש רק שני חדרים והמצפון עובד גם שבתות וחגים אתם השנה כבר שנים אני עוד שבוי בפחדים שאני לא אספיק להגיע לשמור להציל אושיע לספוג במקומם תקליע אוי כמה הלב הוא פגיע שלא ירשו את הסריטות שלי שיחבקו אחד את השני אמן שיהיו בריאים תמיד אמן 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 על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי שיחבקו אחד את השני הלוואי שיהיו בריאים תמיד אמן מאמי, בהצלחה שיהיה לך, אנחנו סומכים עליך, אנחנו יודעים את זה, זמר אתה, כולם יודעים את זה. אמא! אנחנו מאמינים בך, יודעים ששרים את המסך, ובעזרת השם תייצג אותנו באירוויזיון. אבא, אני אוהבת אותך, ואני אוהבת איך שאנחנו שרים ביחד, ואני אוהבת את האוכל שלך, ואני בטוחה שאתה תרים את המסך, ואתה תהיה ברמה בעזרת השם. תהיה באירוויזיון ותייצג אותנו, נכון? כי עם ישראל? חי! אבא תהיי. ואתה תזכה. ואתה תזכה. זהו, תפק לא לזכות, תדע לך. עומד מתבונן ביציע צופה מהצד ומריע גם בתהום, גם ברקיע עוזב את הכל ומגיע שיהיו בריאים תמיד הלוואי שיהיו